שלום לכולם, אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה, והיום אני רוצה להראות לכם איך אני מכינה עוגת גבינה מיוחדת עם שני צבעים, המצאה שלי. המצרכים לבצק הלבן: 4.5 כוסות קמח מנופה, חצי כוס סוכר, 150 גרם חמאה מומסת, 2 ביצים, כוס וחצי חלב, 2 כפות שמרים וחצי כפית מלח. מצרכים לבצק החום: כוס וחצי קמח מנופה, כף סוכר, 50 גרם חמאה מומסת, ביצה אחת, חצי כוס חלב, כף שמרים, מעט מאוד מלח וכף וחצי קקאו. המצרכים למילוי: 800 גרם גבינת ריקוטה, חצי כוס סוכר, ביצה אחת, 2 כפות שטוחות קורנפלור, צימוקים, גרידה מלימון אחד וכפית תמצית וניל. המצרכים לסירופ: חצי כוס מים, חצי כוס סוכר ומיץ מחצי לימון סחוט. עוד ביצה אחת להברשה. הכנת הבצק הלבן: אני שמה בקערה כחצי מהקמח ואת שאר המצרכים מלבד החלב ומערבבת מעט. מוסיפה מעט מהחלב ולשה מעט. מוסיפה עוד חלב וממשיכה ללוש. מוסיפה את שארית הקמח ולשה עד לבצק. הבצק צריך להיות רך וגמיש. אם הבצק לא מספיק רך וגמיש, תוסיפו מעט חלב. ואם הבצק מאוד דביק, תוסיפו מעט קמח. אני מניחה את הבצק על משטח העבודה וממשיכה ללוש עוד כ5 דקות. אפשר ללוש את הבצק במיקסר. אני מעדיפה ללוש בידיים. כך אני מרגישה אם הבצק צריך מעט קמח או אם הוא צריך מעט חלב. אני שמה את הבצק בקערה משומנת, מכסה במגבת, מניחה בצד לשעתיים.
הכנת הבצק החום. אני שמה בקערה חצי מהקמח ואת כל שאר המצרכים של הבצק החום ואת החלב בהדרגה. מכינה את הבצק החום אותו דבר כמו את הבצק הלבן. שמה את הבצק בקערה משומנת, מכסה במגבת ומניחה בצד לשעתיים. הכנת המילוי. אני שמה בקערה את כל מצרכי המילוי מלבד הצימוקים. מערבבת היטב, מוסיפה את הצימוקים ומערבבת שוב. מניחה בצד.
אני מפזרת מעט קמח על משטח העבודה, מניחה את הבצק הלבן, מחלקת את הבצק לשניים ומניחה בצד. גם את הבצק החום אני לשה מעט, מחלקת את הבצק לשניים, חלק אחד אני שמה בצד וחלק אחד אני מרדדת למלבן בעובי 0.5 סנטימטר. אני מיישרת את כל הצדדים. אני מרדדת את הבצק הלבן למלבן בעובי 0.5 סנטימטר. אני מיישרת מסביב ומחלקת לשני חלקים שווים. אני מניחה את הבצק החום בקצה של הבצק הלבן ומרדדת מעט כדי להדק את שתי הצבעים יחד.
אני שמה מהמילוי שורה בקצה של הבצק הלבן ומגלגלת מעט. מהדקת את הקצה ומגלגלת עד הקו החום. אני חותכת את הבצק החום במרווחים שווים. אני מרימה כל רצועה של הבצק החום, מסובבת סיבוב אחד ומהדקת מתחת לבצק הלבן, בעדינות שהבצק לא ייקרע. אני משמנת תבנית עגולה, מניחה כוס באמצע ומניחה את הבצק מסביב. מקרבת את הקצוות ומהדקת. מכסה את החיבור עם בצק אחד חום. מכינה שוב בצק חום ובצק לבן, ממלאה במילוי, מגלגלת ומוסיפה לתבנית סיבוב נוסף. אני משאירה את שתי הקצוות של הבצק החום.
מניחה בתבנית ומצמידה לדפנות. מניחה את התבנית בצד ומכינה את החלק השלישי בערך בגודל שחסר לי. אני פוצעת מעט את הבצק הלבן בעזרת מספריים. כל חלק מהבצק הלבן בין שני הבצקים החומים, כדי שהמילוי לא יתפרץ החוצה והעוגה תישאר יפה. אני מוציאה את הכוס בעדינות. אני מרדדת בצק לעלה דק ויוצרת ממנו עוד 5 עיגולים קטנים. את העיגול הראשון אני מגלגלת ומהדקת מהתחתית. אני מוסיפה מסביב עוד 3 עיגולים כשאני מהדקת את התחתית ויוצרת פרח. את העיגול החמישי אני שמה בתבנית במקום הכוס ומהדקת מעט. אני שמה את הפרח באמצע ומהדקת מעט בתחתית. אני מכניסה את התבנית לתנור כשהתנור לא דולק, מכובה. מתחת לתבנית אני שמה קערה עם מים רותחים, סוגרת את התנור ל-15 דקות. אני מוציאה את התבנית והמים מהתנור ומורחת ביצה על העוגה. מדליקה את התנור, בישראל 180 מעלות, בארצות הברית 350 מעלות. כשהתנור מגיע לחום הרצוי, אני מכניסה את התבנית לתנור והופע כ-45 דקות. אפשר לבדוק עם קסם כשהוא יוצא יבש. את הסירופ אני מכינה לפני שהעוגה יוצאת מהתנור. אני שמה בסיר קטן את המים, הסוכר והמיץ לימון. מערבבת, מביאה לרתיחה, מחכה 1-2 ומורידה מהאש.
העוגה מוכנה? אני מורחת מיד את הסירופ על העוגה. אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה. לעוד מתכונים ייכנסו וירשמו לערוץ שלי ביוטיוב. ניתן לרכוש את ספרי הבישול והאפייה שלי מאמזון, ובהצלחה.